כן, טוב, אני בבנק פועלים. בואו נראה את הכרטיס הזה, שכמו שאתם מבינים הוא על שם אסף לירן. אני רק לא רוצה להציג את המספר. בואו נראה מה קורה כשמכניסים, מקבלים את העמלות שלנו, מכניסים אותו לתוך הכספוחור. בסדר, ראיתם איזה כרטיס נכנס. בשפה אנחנו נבחר עברית, נקיש את הקוד, גם אותו אתם יכולים לראות. נעשה המשך, נבקש סכום של 300 שקל, בקשתנו בטיפול, LGN, תודה רבה אגב. שימו לב לכרטיס שיוצא, חשוב שתראו, אני לא אציג את הספרות אבל תראו מה נמשך מפה. Global Cash Card, הכרטיס של LGN, זה מה שהם מקבלים, ושימו לב במקביל לכסף שיוצא. פה אנחנו אומרים תודה רבה ל-LGN.